ובאמת, באמת זה העבודה הכי קשה. העבודה הכי קשה. כתוב בספרים, חידוש מאוד גדול על הדבר הזה. כשמשה עלה לקבל את התורה, אז אמרו המלאכים, מה פתאום שתיתן זה לבני אדם? הם שאלו, למה אתה... הם טענו טענה שהתורה לא צריכה לרדת לעולם הזה. שואלים שאלה, בכל הטענה של המלאכים שואלים שאלה. ומשה רבנו טען גם את הדבר הזה. יש לכם בשר וחלב? יש לכם שטנז? יש לכם שור שנגח את הפרה, דיני ממונות, יש בשמיים כזה דבר? לא, אין את זה בשמיים. איזה אב אמינא הייתה למלאכים לטעון שהתורה לא צריכה לרדת לעולם הזה, שבכלל הם לא שייכים בתורה, ולפחות בחלקים גדולים של התורה הם בכלל לא שייכים למלאכים. התשובה הזה, הם באמת לא טענו כנגד פשט התורה. הם לא טענו כנגד פשט התורה. הם ידעו שההלכות של פשט התורה צריכים לרדת לעולם הזה. מה הם ביקשו? על מה הם טענו? הם אמרו על סודות התורה, על כל הפנימיות של התורה. הם אמרו, הרי כל הפנימיות של התורה זה עוסק בעניינים של עולמות רוחניים עליונים, ייחודים, כוונות, זירוגים. יש אין סוף, זו תורה אין סופית התורה הזאת, כמו שרבנו הרי גילה את זה. על זה הם טענו, מי צריך ללמוד את החלק הזה של התורה? מי צריך להיות לקבל את החלק הזה של התורה? המלאכים טענו, ודאי שאנחנו. מה, הבן אדם שיש לו יצרה של כעסים, של תאוות של העולם הזה, הוא צריך לקבל תורה כל כך רוחנית, כל כך אלוקית של עולם האצילות? אנחנו צריכים לקבל את התורה הזאת. אנחנו רוחניים, אין לו יצרה. לכאורה, עכשיו קצת יותר מובן הטענה שלהם, הטענה של המלאכים. לכאורה הם צודקים. באמת, הם לא קיבלו את התורה. אנחנו קיבלנו גם את החלק הזה של התורה. אז פה באמת השאלה, איך זה שמלאכים שהם קדושים וטהורים לא קיבלו את החלק הזה של התורה, ואנחנו כל כך מגושמים כן קיבלנו את החלק הזה של התורה? אז המובא בספרים דבר נורא על הדבר הזה. דווקא בן אדם שיורד לכל המלחמות של העולם הזה, ויש לו יצרה, ויש לו כעסים, ויש לו תאוות של העולם הזה, דווקא מכאן אפשר ללמוד את התורה של האצילות.